בוקר חברים, כאן לוי, והיום נמשיך בכלי, אני משחק קצת, לא יודע, הכלי קצת השתפר בינתיים, עוד מישהו הצטרף, 204,000, עוד אף אחד לא בא מהטיק טוק וזה, שאמר לי שהוא בא מהטיק טוק או מהיוטיוב, אבל בינתיים הוא משתפר, הכלי, ויאללה, בואו נראה אם יהיה מצטרף אלינו. בואו נראה אם הוא יענה. יודעים מי שעונה מצטרף פשוט. Thrilled to be here. Really. יצא. בסדר, היום נשחק לבד. היום גם אני רוצה לעלות קצת גביעים עם דיינמייק, כי אני מנסה כאילו לעשות את אותו פרצי כזה. אז אם מישהו רוצה לשחק איתי וזה, אז שיבוא. אם יהיה לי כאילו בערך 50 עוקבים, אז אני אוכל להתחיל לעשות גם לייבים, ובלייבים יהיה מלא משחקי צופים ומלא דברים כיפים. ובבקשה בואו למועדון, יהיה מלא דברים כיפים וכדאי לכם לבוא. אז יאללה, בואו נהרוג כאן את המורטיס, קליל, לא משנה, כמעט קליל. אוי, הפייפר הזאת גרוע. ביי מור. למה הוא לא מת? נכון, מורטיס הוא דמות מעצבנת. בסדר, הכל טוב. הפייפר שאיתם גרועה. אז חברים, תקשיבו, היום היה לי יום הולדת וקנו לי טבעת לכבוד יום הולדת, כאילו, אז תקשיבו, יש לי גם משהו שזה דבר. הרבה ילדים נותנים לי את המשתמש להם, הרבה ילדים על 9,000 גביעים. הכי הרבה שנתנו לי זה 13,000, אבל נתתי חבר שלי רוצה שאני אעלה גביעים. כשאני מעלה אנשים גביעים, אבל כאילו רק עם גביעות מסוימות. הרוב זה כאילו מבקשים ממני, כאילו לא כאילו דמויות מסוימות, אבל מבקשים ממני ואני מעלה. למשל לאדגר ביקשו ממני, העליתי למישהו ש5,000 גביעים, עכשיו 6,000, את אדגר ל800 ומשהו. ועוד מלא ילדים, יש לי מלא, ואולי אפילו זה, אז אם אתם רוצים תכתבו לי, אז אני אעזור לכם. ואני לא סתם ראיתי בקוף, אם כבר תמיד עושים לא סתם. אני זה שבקוף סתם פה, תמיד. אז רק היום דפקו לי כמה סתמים. אז אם אתם יכולים לתת צעב שיהיה לייבים, להיכנס למועדון, ואל תשכחו להגיד שבאתם מהטיקטוק או מהיוטיוב. אז כן, ואני מתחיל כאילו ערוץ יוטיוב, אז אני לא כל כך יודע מה לעשות וזה, אבל כאילו נעשה מלא משחקי צופים. אם אתם רוצים גם אם אתם רוצים גם שאני אתחיל במשחקים אחרים, תגידו לי, נעשה גם משחקים אחרים, אפשר גם רובלוקס, מה שבא לכם. תקשיבו, ספרו לי אם אתם רואים את הלייבים של בחורים. ויום אני חם פה.
למעלה, ונוכל לעשות משחקים, כאילו 1v1ים, מלא דברים. יהיה גם אנשים נראה לי טובים, כאילו, היה פעם אחת שכמעט כאילו, לא יודע, השתגעתי. היה לייב של חבר שלי בטיק טוק, שחבר שלי זה נועם, הוא עושה לייב על הקלן שלו. ואז כאילו, הייתי בלייב, ואז TW נדב פתאום מצטרף ללייב. צרחתי את החיים שלי. אחי, שכאילו, הוא היה בלייב של חבר וראיתי, כי אני הייתי גם בלייב. וחלום שלי שהוא יראה איזשהו סרטון שלי, הוא יגיב, ואחי אני רוצה שכאילו נעשה 1v1, שנשחק פעם אחת. וכאילו, אני יודע שיש סיכוי שזה יקרה, אבל אני יודע שהוא מאוד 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 קטן. אז לא יודע על מה נדבר גם. בואו ננסה גם לטפל טיפה בפנים. My dice, my dragon, my destiny! Sucker punch! אין לנו פלן. אתה יכול לבוא לפלן שלי עד שתמצא לך בן חדש, אתה תהיה בחדר. בינתיים בינתיים תגידו לי, כאילו, אני צריך מכם עזרה. אני רוצה לעשות עם דיינמייט משהו כזה. אני צריך שתגידו לי מה לשים. אני כאילו לא הכי יודע אם לשים את זה או פה מה לשים או זה. בדמויות, מה כאילו כדאי לשים בדברים וזה. אז אם אתם יכולים להגיד לי, אני לא יודע מה גם לשים לפייפר, למפות כאלה. לשים את זה, מה לשים. אני לא כל כך מבין לזה. ואני צריך שהכי תעזרו לי, תגידו לי מה שמים לאמבר. אין לי מושג מה צריך לשים לאמבר, אני חייב לדעת. טוב, בואו. לא! בואו נראה אם אפשר להביא עוד ילדים. לא, הם בקלן שלי, הם בקלן. יש כאן מלא ילדים בקלן. פליז. למה? אני חייב להביא חברים, אני חייב להביא את כולם. מה? מישהו יצטרף לקלן? בואו נראה. ברוכים הבאים, ליאן. וואו, hardcore. 14,000. בואו נתקשר לחבר. בואו נקווה לטוב. בואו נעשה קצת.
בואו נראה מי עוד. אלמוג בקלן. גיא, בואו נראה. הוא יכול לעזור לנו קצת בקלן. אולי אפילו יכול גם להביא את אח שלו. איזה 2 אפילו אולי. אז זה יהיה טוב אם הוא יוכל, אבל קודם צריך שהוא יענה. גיא. מה? אתה בסרטון ליוטיוב. אנחנו צריכים להביא ילדים לקלן. אתה רוצה להצטרף? לא. למה? נו, פליז. כאילו כמה גביעים? עומרי שם ומלא. יותר מ-200. לא יודע, אולי אני אצטרף. טוב, ביי. ביי. לא משנה. בואו נראה עוד. בואו נקווה. בואו נראה. לא יודע, מי אני יכול עוד להביא? מי זאת? what the fuck? לא אכפת לי. לא איתי בקלן. מי זאת? אין לי מושג. טוב. בואו נראה. אולי תוכל להצטרף? בואו נקווה. אלו. היי. תקשיבי, את בסרטון, את רוצה להצטרף לקלן? למועדון? מה זה קלן? מה? מה זה קלן? מועדון בברול סטארס. את רוצה? אולי עוד מעט? לא עכשיו. טוב, ביי. ביי. טוב, לא הלך כל כך טוב. בואו נקווה שלפחות גיא וענבר יצטרפו. נועם מצטרף. Très bien, I killed again. 8,000. יפה. טוב לנו. כל מי שאומר שהוא בא מהטיק טוק מקבל זה בחיר חינם. חבר'ה, רוצו לקלן. הקלן רק גדל וגדל וגדל. אולי יכול להיכנס למשתמש הגרוע שלי, אבל הוא רק 3,000. טוב, מה לעשות? יאללה. I've got a sharp fuse. בואו נעשה את זה מהר. Woohoo! יופי. עכשיו המועדון 270,000. יפה. מזה איתנו מטורף. בסדר. אז בואו נחזור למשתמש הרגיל שלי. Give me some sugar. תקשיבו. אם בבקשה תצטרפו למועדון, אני חייב אתכם. ענבר מצטרפת למועדון עם מעל 7,000 גביעים. זה יעזור לנו מאוד, היא תהיה בכיר.
אבל שכחתי להגיד לכם, אני באמצע תחרות עם חבר שלי בקלנים, והוא 370 ומשהו אלף, והוא גם עולה הרבה כי יש לו חברים יותר טובים, והוא קצת פחות גביעים ממני, הוא בערך 18,000 גביעים, אבל התערבנו והוא גם פתח ערוץ יוטיוב, ובינתיים כאילו הרבה יותר אנשים מצטרפים אליו, וכאילו ואני לא כאילו, אני חייב שתצטרפו אליי, אני חייב את זה, אז בבקשה תצטרפו. וסרטון הבא אולי נעשה משחקים או מלא דברים, אני אראה לכם, אני מקווה שתצטרפו. אם אתם רוצים תגידו לי בתגובות להוריד את הרף, ואל תשכחו, סוף סרטון אני אומר את זה, אם אתם אומרים שאתם באים מהטיק טוק או מהיוטיוב, אתם, הנה הצטרפה ענבר, עכשיו אנחנו נסיים, יופי, אתם הופכים להיות בכירים, אתם אומרים שבאתם מהטיק טוק או משהו, אז יאללה ביי.